שלום ושבוע טוב לכולם ולכל מי שמנוי ורשום לערוץ שלי ביוטיוב. לחיים, לחיים ולברוכים. ההתוועדות של היום זה התוועדות של דית הנוסח של אי טייבן. ומה בעצם קרה? אז כמו שסיפרנו שהיה לרבי הקודם ספרייה בתוך 770 ואחרי שהרבי הקודם הוא הסתלק, אז הגיע האחיין של הרבי והוא החליט שהספרייה הזאת נשייך לו כי הוא קשור למשפחה בעצם. אז הוא החליט שנשייך לו. אז מה הוא עשה? הוא מכר ספרים. ומחר ספרים מהספרייה שזה כמו שאמרנו אתמול, שזה חג הגאולה של הרבי הריי"ן, הרבי הקודם של חב"ד. אז בחג הגאולה, אז הרבי היה עושה התוועדויות כל שנה, וגם בתוף סימן הרבי גם עשה התוועדות, ואז הוא פתח לחסידים בעצם את החלון למה שקורה בספרייה, מה הוא בעצם אמר. הוא אמר שיש מישהו שגונב ספרים ומוכר אותם, וכל מי שמחזיק אצלו בבית את הספרים האלו אז הוא בעצם מחזיק אצלו סוג של פצצה מתקתקת. ככה הרבי התבטא. ובשביל הרבי וכמובן בשביל כל החסידים גם הדבר הזה, הסיפור הזה
עם כל הספרים, לבין שמיה קטרוג על, על החסידות, כמו שהיה עם בעל התניא, שהיה עליו קטרוג על זה שרפין חסידות. אז אותו דבר היה לי עם הרבי, עם הרבי. הרבי, הוא גם אמר את זה, שבעצמם יהיה קטרוג על, על זה שאנחנו מפרסמים את החסידות בסופי. כל דכפין איתי ויכול. כל מי שרוצה חסידות בשמחה. אז הרבי אמר שעל הדבר הזה בדיוק קורה עוד פעם קטרוג. ואיך מרגישים את הקטרוג הזה? על ידי זה שברי, ככה קראו לו, על ידי דברי לוקח בעצם את הספרים שלנו ובכל המשפט שהיה. אז החסידים הוכיחו שאף על פי שהרבי הקודם הסתלק ובכל זאת איתנו, וברי אמר שזה לא נכון, והגיעו לחקור את הרבנית חיה מוסקה, האישה של הרבי. אז הגיעו לחקור אותה ושאלו אותה מה בעצם את אומרת על כל המשפט הזה. אז אמרה, משהו מאוד פשוט. הרבי והספרים הם, הרבי והספרים הם שייכים לחסידים, לנו בעצם. וזה היה המשפט שהכריע. ובאי-טי וטוב סינממח תשמח אז הוחזרו הספרים ובטל הקטרוג. ואפילו רמזו פעם אחת שגם הרבי ילך להעיד במשפט. ו...
אפילו השופט הגוי הבין שהרבי הוא מלך, ומלך הוא לא הולך בעצם להעיד. אז הרבי הוא לא הולך להעיד בבית משפט, למה כי הוא מלך. לכבוד המאורע, לכבוד החג, אז ננגן את הניגון שמנגנים בחג הזה. יא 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 וחיות גינסמאקר.
ועוד זאת, שיש בבר גם מעלת יתרון. האור הבא מן החושך מעלת אור חוזר. המעלה ודמי שידך אותו זוכון. המעלה דלמד שידך תיקסס וכו'. וממשך שם דמי שכותו וברי יחד יהיה לכולם. הכוון הבן זה ככה ואומר הכוון הבן זה אם שלא יחשו עוד להנשני במלוכה. וכמו שכתוב בפסוק, ההפטרות שלפני זה, כך לך עץ אחד וכתוב עליו לידה ולבני ישראל. חביתיו ולקח את החתוך טוב עליו אחד לאפרים וכל בית שבט ישראל חברו. הנה יעני לוקח את עץ זה. עד באות הראשונה אמרנו מה ההבדל בין יהודה ליוסף. עכשיו באות השני ולהבין זה מבארים יוסף ויהודו בעבד השודם. כן, שתכלת הכל יעבד השודם, לכן מבאר את העניין כמו שהוא בעבודת האדם, שמזה מתרשל העניין בכל שדור השתת שלי. ומבאר שם די יוסף וידע עם תלמוד מיישנה. תלמוד יוסף ומיישן די מזלי יהודו. כמובן ממה שכותב יהודה הוא שלח לפניו גוטנר לעשות בית תלמוד שמקום התלמוד היא בגוטנר. אף שאת לך. וזהו מה שיש לי.
פולדסטנטסו. זהו, גם מקורין יונתר. להסיף בלימוד התיאורים. כי אדם שכל מה אז בהתחלה של האות השנייה, הרי בי הוא מעבר את העניין, את העניין שלי. יוסף ויהודו. שזה תלמוד ומייסה. למה? כי כשיעקב אבינו הוא הלך למצרים, אז הוא שלח את יהודה לארץ גושן. כי אגם שכל מה שתלמידות שקרדות לחודש ניתן למשה בסיני, מכל מקום שצורך ליד אחידות והשופט של התלמידות ויבדה ועניין למשה. למה? ככיח המים שבאדם הוא הכוח הכי תחתון. אין בשוק המדבר בכלל, וכל שכן וכל וחומר בבני ישראל אתם קוראים אדם. ולהבין כיח זה הוא עניין של נפלא מגרמה ממקום גבוה למקום נמוך לביר המקטר, שבשביל זה צריך להיות עניין ההודעה והכפויה וכו'. והנה בינינו תלמוד מיינסה יפלגו בנו בגמרו. אחד אמר תלמוד גדול, ואחד אמר המיינסה הוא גדול. וגם שלבסוף נמנו ופסקו שהתלמוד הוא גדול, מכל מקום הרי אלו ואלו הם דברי אלה כמחיים. סבנים שיש מקום לפתי הדעות ושניהם דברי אלה אלן שלהלוך ולמי ש נמנו וגם רותם את גדל. ואין הטעם שטעם את גדל ומשום שמבין לידי מי זה. ואנו די קורמה לשמשה, ומשום שעדיין משה, ומשום שאין משה.
המצוות, הוא עבד את הפירורים, ובשביל לעבד את הפירורים צורך להיות הניתן את כיח. מהטורו, או כמו ולא כן יש בטורו גם מעלת עבודת הבירורים, ולפי כך גוד התלמוד שמביא לידי מייסה. וכן הוא ברוחני. אמנם כל זה הוא רק עכשיו בזמן עבדת הברורים, מה שאין כן בגאולה שעד לגמר הברורים. כמו שכתוב, ואת רוח חתומו עבר מן הארץ. הרי אין יוזן מייסה, לא יהיה בעבדת הבירורים, ובמילא לא יצטרך מייסה. אלא תלמוד, ואם כן אין התלמוד מבין לידי מייסה. לא. למה? כי אז המייסה הוא גדול וזה לימול. ואופן שיבי פסוק הלכו שמייסה גדול. והרי כן הוא לא הלכו. והרי הוא כאן להלוך שיין אפשרות באופן אפשרות דשיני פסקי הלוך מסנדרין אחד לחברו על ידי שנמנו וגמרו באופן אחר, ועוד זאת שגם אחר כך הוא
עצמם עשינו שפעם אחת נמנו וגמרו באופן אחד ואחר כך שוב נמנו וגמרו באופן אחר וכל שכן וכל וחומר בסנהדרין כדי להציץ לבל לזעקה בין סנהדרין שלפני זה שפר פלסינית בפסק הדין ואין העמיד מידים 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 מובן רק אותם מנסולה עתיד לא יהיה תלמוד גדול אמנם אותם שעד יהיה המנס הגדול ומשום שאנס תתגל למעלת מעלת עניין הכפייה ובמאי שדהיינו גם עניין הבטל ועניות. וזו עבדי דוד מלך עליהם, שגם שעד זהו, גם בלי כל הגלויים, כל יוצאים אותו, מכל מקום. עיקור החידוש הוא יהיה מעניין המיישה ולפיכך זה נקרא בשם ועבדי דייקו זה עניין העבדות עניין הכפייה ומטעם זה נקרא רבי משיח בן דוד קימה לאותו עצמית דוד מה מעלן של דוד המלך יענו בו וקמו בו בהמיימר דאגם שהי המלך בישראל קורס מיוני ואבין כמו שכותב כאן ואבינני שיענו בו וזה יובב דוד מלך עליהם וגויים שלעתיד לבי בגיולה תתגלה מעלת מעלת המשך ויהיה בניון בית המקדות הפליני הימד בני למעלה וילך לפה ללמטה עלינו למה כעולם הזה זה התכלית של כל העולמות ונבראו מכתחילה. שזהו תכלית שלמות בריאות הילמד וכל סדר האינסטנציות כולל כולל כל גימל אלופים ובומן
כל שתולי בה ומעשינו בה ותתתנו בה גלות. עוד בידתינו במצרים. וכמי שכתוב כאלה כגד לשמיכו שם השמיכו שם דלכו תסלימות בישראל נעת דווקא על ידי הבדה בגלות ואחר כך ונגמור את ההתוועדות בתקווה גדולה ואחר כך באים לבית המקדוד הפליטי ונגמור את ההתוועדות בתקווה הגדולה שעוד נגיע לבית המקדוד הפליטי בנורינו ובתקנינו, בבנינו ובנתינו, כל גודל שבוינו במהר ובימינו ממון, לחיים, לחיים ולברוכים.